איזה יום טוב עם האופניים שלי. בוא נקשור אותם כאן. בוא נחזור. קטין? רוצה עוגיה? כן. עוגיה! היי, תביא לי את האופניים. תביא לי את האופניים. תביא לי. שוטר, תחזיר לי את האופניים. תרים ידיים ואל תזוז. תרים ידיים ולא לזוז. אני יורה. לא לזוז. גם אתה. אל תזוז, אני יורה. גם מסטול, אתה מסטול. הוא מסטול שיכור מת. הוא רוסי. האופניים אצלי. היי, לא, קחתי אותם. תביא את האופניים שלי. קח. תשמור אותם, טוב. תודה. זה היה חיקוי של הבית לבית סוהר. אתה בבית סוהר. זה אצלי, לקחתי. היי, תביא לי.